שיעור מספר 5. לקסיון נומרו 5. עבודתי. מי טראבאחו. בשיעור זה נלמד את הכלים הדקדוקיים כדי לדבר על העבודה, לתאר איך מישהו עובד ולדבר על מה שעושים בעבודה. נתחיל את השיעור בהאזנה לשיחה. חוסה וסוסנה, שני מכרים, נפגשים ברחוב. שיחה. הולה, חוסה. Te veo muy contento. Sí, estoy contento porque tengo una secretaria nueva. ¡Qué bien! ¿Y cómo es? Es muy inteligente y simpática. ¿Y qué hace en la empresa? Mira, cuando llega, bebe un café y luego lee las cartas del correo electrónico. Después contesta las cartas, organiza las reuniones de la semana, escribe informes, habla por teléfono, etc. Veo que hace de todo. Sí, y además es muy puntual. Habla 4 idiomas. Parece la secretaria perfecta. Sí, y también comprende muy rápidamente todo lo que le explico. ¿Y qué piensan de ella los otros empleados? Piensan que es demasiado trabajadora. ועכשיו אפשר לעבור אל אוצר המילים של שיעור זה, שיגישו הקריינים. אוצר המילים. Te veo muy contento. Estoy contento. Qué bien. Empresa. Mira. Cuando llega, bebe. Y luego, después, lee. Carta. Correo electrónico. Contesta. Organiza las reuniones de la semana. Reunión. Semana. Escribe. Informe. Habla. Veo que hace de todo. Además, es muy puntual. Habla. Idioma. Parece la secretaria perfecta. Comprende. Rápidamente. Explico. Piensan. Empleados. Demasiado. Trabajador. בואו נעבור על הקטעים העיוניים של השיעור. בספרדית הפעלים מחולקים לשלוש קבוצות, לפי הסיומות השונות שלהם בצורת המקור של הפועל, או בספרדית אינפיניטיבו. שימו לב לטבלה. קבוצה א', סיומת אר. לדוגמה, פועל אבלר, שזה לדבר. קבוצה ב', סיומת אר. לדוגמה, קומפרנדר, שהכוונה היא להבין. להבין. קבוצה ג', סיומת איר. לדוגמה, אסקריביר. בספרדית, לכתוב. זמן ההווה של הפעלים הרגילים. פרסנטה דל אינדיקטיבו דל ורבוס רגולרס. פעלים מקבוצה א', סיומת אר. קראו ביחד איתנו. יו אבלו. אני מדבר. אני מדברת. Tú hablas. את מדברת. אתה מדבר. Usted habla. Él habla. Ella habla. כבודו מדבר. כבודה מדברת. היא מדברת. הוא מדבר. Nosotros o nosotras hablamos. אנחנו מדברים. אנחנו מדברות. Vosotros o vosotras habláis. Atem medabrim, aten medabrot. Ustedes hablan, ellos hablan, ellas hablan. Kvodam medabrim, hem
מדברים. הן מדברות. זכרו, הטיית הפעלים נעשית בספרדית באמצעות הוספת סיומת חדשה ומשתנה לבסיס הפועל. על פי הגוף הרצוי, אין זה משנה כמה אותיות יש לבסיס. בדוגמה של האל, בסיס הפועל אבלר הוא אבל. קל איפה לראות איך צריך להוסיף את הסיומות השונות. והכי חשוב, אין הבדל בין זכר לנקבה. כמו שאמרנו. בואו נמשיך עם עוד כמה פעלים מקבוצה א', סיומת אר. קונטסטר. לענות. אקספליקר. להסביר. אסטודיאר. ללמוד. קומפרר. לקנות. אמר. לאהוב. פרגונטר. לשאול. אורגניסר. לארגן. טרבחר. לעבוד. אסקוצ'ר. להאזין. יגר. להגיע. לדוגמה. יו טרבחו אין און בנקו. אני עובד בבנק, או אני עובדת בבנק. תו אסקוצ'ס לרדיו קון אטנסיון. אתה שומע רדיו בקשב רב. אל יגה טמפרנו על טרבחו. הוא מגיע מוקדם לעבודה. נוסוטרוס קומפרמוס און פסטל דה קומפלאניוס. אנחנו קונים עוגת יום הולדת. ווסוטרוס אבלייס פור טלפונו קון לה פמיליה. אתם מדברים בטלפון עם המשפחה. איוס לאקספליקן לה סיטואציון על פוליסיה. הם מסבירים את המצב לשוטר. שימו לב, בשיעור הקודם ראינו שהצירוף דה פלוס אל מתכווץ והופך לדל. בזמן שדה פלוס לה נשאר ללא שינוי ופירושו הוא של ה או מה. אותו דבר קורה עם א פלוס אל שהופך לאל. בזמן של א פלוס לה נשאר ללא שינוי. פירושו הוא ל או אל. בואי ניתן כמה דוגמאות, אני מקווה שזה יעשה את הכל הרבה יותר פשוט. נתחיל עם ספרדית. אוקיי. איוס אקספליקן לסיטואציון על דוקטור. הם מסבירים את המצב לרופא. לעומת... איוס אקספליקן לסיטואציון על הדוקטורה. הם מסבירים את המצב לרופאה. איה יגה טמפרנו על טרבחו. היא מגיעה מוקדם לעבודה, לעומת... איה יגה טמפרנו על האופיסינה. היא מגיעה מוקדם למשרד. עכשיו נראה את זמן ההווה של פועלי קבוצה ב'. אני מזכירה לכם, קבוצה ב', סיומת אר. בואו קראו יחד איתנו את הטבלה. הפועל קומפרנדר. להבין. יו קומפרנדו. אני מבין. או אני מבינה. Tú comprendes? אתה מבין, את מבינה. Usted comprende, él comprende, ella comprende. כבודו, הוא, היא, מבינה, מבין. Nosotros comprendemos. אנחנו מבינים, או אנחנו מבינות. Vosotros comprendéis, או vosotras. comprendéis. אתם מבינים, אתן מבינות. Ustedes comprenden, ellos comprenden, ellas comprenden. כבודם מבינים, הם מבינים, או הן מבינות. כמו במשפחת אר, התוספת לכל גוף היא קבועה. בואו ונלמד עוד כמה פעלים מתוך קבוצה ב', כשהסיומת היא אר. comer לאכול correr לרוץ ver לראות aprender ללמוד או להשכיל creer להאמין וגם לחשוב beber לשתות vender למכור leer לקרוא אני רוצה רק לציין הפועל בר בגוף ראשון הוא יו בו,
יתר הטעיה רגילה, tú ves, él ve, nosotros vemos, vosotros veis, ellos ven. לדוגמה, תמיד טוב עם כמה דוגמאות, זה עושה את הכל פשוט יותר. נתחיל עם ספרדית. Nosotros aprendemos idiomas fácilmente. אנחנו לומדים שפות בקלות, או לפחות מקווים ללמוד אותן בקלות. Los deportistas corren en la pista. הספורטאים רצים במסלול. Yo no bebo vino en las comidas. אני לא שותה יין בארוחות, או לא שותה. Tú lees solamente libros de ciencia ficción. אתה קורא רק ספרי מדע בדיוני. Él cree en Dios. הוא מאמין באלוהים. Vosotros vendéis vuestra casa? אתם מוכרים את הבית שלכם? ולבסוף נראה את זמן ההווה של פועלי קבוצה ג' מזכירה? קבוצה ג' סיומת עיר. שימו לב לטבלה. פועל אסקריביר. לכתוב. יו אסקריבו. אני כותב. אני כותבת. תו אסקריבס. אתה כותב. את כותבת. Usted escribe, él escribe, ella escribe. כבודו כותב, הוא כותב, היא כותבת. Nosotros escribimos o nosotras escribimos. אנחנו כותבים, אנחנו כותבות. Vosotros escribís o vosotras escribís. אתם כותבים, אתן כותבות. Ustedes escriben, ellos escriben, ellas escriben. כבודם כותבים, הם כותבים, הן כותבות. אני רוצה לציין משהו להקל על לימוד הקבוצות הפעלים. הסיומות של הקבוצה עיר זהות לסיומות של הקבוצה ער, חוץ מבגוף ראשון נוסוטרוס, או שני ווסוטרוס ברבים. אוקיי. עוד כמה פעלים השייכים לקבוצת הפעלים שמסתיימים בעיר. בבקשה. אבריר. לפתוח. סוביר. לעלות. דיבידיר. לחלק. רפרטיר. לחלק. ביביר. לגור, לחיות. דסידיר. להחליט. דסקובריר. לגלות. רסיביר. לקבל. לדוגמה. Ustedes siempre escriben con algunos errores. אתם, כלומר, כבודכם, תמיד כותבים בכמה שגיאות. Recibimos un premio por nuestra investigación. אנחנו מקבלים פרס על המחקר שלנו. Yo abro la ventana porque tengo mucho calor. אני פותח את החלון או אני פותחת את החלון כי חם לי. ¿Dónde vives? איפה אתה גר? El profesor reparte los exámenes corregidos. הפרופסור מחלק את הבחינות מתוקנות. Ellos suben a la clase en ascensor. Yo subo a pie. הם עולים לכיתה במעלית. אני עולה ברגל. שימו לב לטבלה הבאה. המופיעה כמובן גם בספר, המציינת את הסיומות האופייניות לכל כינוי גוף וגוף בקבוצות שונות. מצטערים, ככה זה בלימוד שפה. יש דברים שאין ברירה, נכון איבון? נכון. פשוט צריך לשנן וללמוד בעל פה. הנה הטבלה, מורכבת אבל חשובה מאוד. הספר יעזור. נתחיל. קבוצה ראשונה, R. אני רק אקריא סיומות. יו, סיומת או. תו, סיומת אס. אוסטד, אל, איה, סיומת א. נוסוטרוס או נוסוטרס, סיומת אמוס. ווסוטרוס או ווסוטרס, סיומת אייס. אוסטדס, איוס או איאס, אותה סיומת אן. ועכשיו? עם הסיומת ער. וראינו שבקבוצה הראשונה השולטת. בואו נראה
שבקבוצה השנייה, אה, שולטת. אני רק אקריא סיומות. יו, סיומת, או. תו, סיומת, אס. אוסטד, אל, אייה, סיומת, אה. נוסוטרוס, או נוסוטרס, סיומת, אמוס. בוסוטרוס, או בוסוטרס, סיומת, אייס. אוסטדס, אייוס, או אייס, סיומת, אין. והגענו לקבוצה השלישית, המסתיימת בעיר. שהיא די דומה לקבוצה השנייה. אז אני אקריא רק סיומות. יו, סיומת, או. תו, סיומת, אס. אוסטד, אל, אייה, סיומת, אה. שימו לב שבינתיים זה סיומות זהות, קבוצה ראשונה ושלישית. נוסוטרוס או נוסוטרס, סיומת, אימוס. בוסוטרוס או בוסוטרס, סיומת, איס. אוסטדס, אייוס, אייס, סיומת, אין. אל תדאגו, בסוף הכל יהיה ברור מאליו ויאמר באופן טבעי. ואנחנו עוברים לדירוג התכונות. La gradación de las cualidades. אנחנו יכולים להגיד, כמו בטקסט שבשיעור הזה, שהמזכירה היא חכמה מאוד, נחמדה מאוד ודייקנית מאוד. בספרדית, la secretaria es muy inteligente, ella es muy simpática y es una persona muy puntual. אבל לצערנו, לא כל בני האדם הם כאלה, ונראה איך אפשר לדרג את התכונות. Es muy simpático. הוא נחמד מאוד, או הוא מאוד נחמד. Es bastante trabajador. הוא די חרוץ. Son un poco tímidos. הם קצת ביישנים. No son nada sociables. הם בכלל לא חברותיים. שימו לב, לפני שם תואר משתמשים תמיד ב... מוי. מאוד, ולפני שם עצם ב... מוצ'ו או מוצ'ה או מוצ'וס או מוצ'ס. שזה בעצם אומר הרבה. משתמשים ב... און פוקו. רק לתכונות שליליות. אומרים למשל... אס און פוקו. Tímida, es un poco antipático, es un poco difícil. אבל לא אומרים... Es un poco simpático, זה טעות. זו טעות מכיוון שסימפטיקו אנחנו רוצים להדגיש, והוא לא un poco, רק קצת, הוא סימפטיקו. Es simpático. יש עוד דרך להביע דעה על מישהו. למשל... Que simpático es... כמה שהוא נחמד. או למשל... כאטרקטיבה אס. כמה שהיא מושכת. אני רוצה רק לציין. מוי, מוצ'ו, דמסיאדו, לא משתנים כשמתייחסים לפעלים או לשמות תואר. למשל, ביחס לפעלים. תתחילי בספרדית ואני אתרגם. חואנה טרבחה דמסיאדו. חואנה עובדת יותר מדי. Estos niños duermen mucho. הילדים ישנים הרבה. Coméis muy poco. אתם אוכלים מעט. Mi hijo no estudia nada. בני לא לומד כלל. ביחד לשמות תואר, Susana está demasiado cansada. סוסנה יותר מדי עייפה. Los libros son muy caros. הספרים יקרים מאוד. Somos un poco lentos. אנחנו קצת איטיים. No es nada fuerte. הוא בכלל לא חזק. כשמתייחסים לשמות עצם, poco, mucho או demasiado, צריכים להתאים במין ובמספר לשם. למשל. כן, כמה דוגמאות יעשו את הכל פשוט יותר. חואן tiene demasiados libros. לחואן יש יותר מדי ספרים. אבל משהו בנקבה, חואן tiene demasiadas revistas.
לחואן יש יותר מדי מגזינים. מגזינים בספרדית זה בנקבה. Los niños duermen mucho tiempo. הילדים ישנים הרבה זמן. לעומת, los niños duermen muchas horas. עכשיו מתייחסים לשעות, שעה בנקבה, הילדים ישנים הרבה שעות. Tenéis poco dinero. יש לכם מעט כסף. Tenéis poca paciencia. יש לכם מעט סבלנות. בואו ונלמד את עולם העבודה. El mundo del trabajo. Una secretaria. מזכירה. Un jefe o una jefa. בוס או בוסית. Una oficina. משרד. Una empresa. חברה. Una reunión de trabajo. פגישת עבודה. Un informe. דוח. Un empleado o una empleada. עובד, עובדת, פקיד, פקידה. ganar. להרוויח, אבל גם לזכות, גם לנצח. Un sueldo o un salario. משכורת. Un compañero de trabajo o una compañera de trabajo. חבר או חברה לעבודה, עמית, עמיתה לעבודה. Un cliente. לקוח. עכשיו עשו בעצמכם את תרגילים 1 עד 5, ואחר כך עם הקריינים. תרגיל מספר 1. Vivimos en México. Nosotros. Toman un taxi todos los días. Ellos, ellas, ustedes. ¿Recibes regalos todas las semanas? Tú. Leo un libro muy interesante. Yo. Sube las escaleras poco a poco. Él, ella, usted. ¿Abrís la puerta, por favor? Vosotros. No comprendo el problema. Yo. Llegamos muy tarde al trabajo. Nosotros. Escribes muchas cartas, ¿no? Tú. Organizan las reuniones. Ellos, ellas, ustedes. תרגיל מספר 2. Mi padre y yo hablamos por teléfono. Susana y Pedro viven en Madrid. Usted abre la casa. Yo contesto las cartas. Mi madre compra flores. Tus padres aprenden español. Tú lees un libro en español. Carlos y tú explicáis el problema. Su primo recibe un fax. Tú y yo bebemos mucho café. תרגיל מספר 3. ¿Tú lees sin gafas? ¡Qué bien! Ella siempre escribe todas las cartas, aunque no tiene muchas ganas. Los bancos abren a las 8:30 de la mañana. ¿Cuántos idiomas hablas? Nosotros explicamos a los niños las reglas del juego con mucha paciencia. Los musulmanes no beben bebidas alcohólicas. ¿Comen con nosotros? Con mucho gusto. El muro de Berlín no divide más a Alemania en dos. Yo descubro tus intenciones verdaderas. Trabajamos en una oficina en el centro de la ciudad. תרגיל
תרגיל מספר 4. En mi oficina, yo trabajo con Marta y José. Mañana hay una reunión importante con clientes de Cuba. Yo gano 6.000 shekels por mes. La nueva secretaria trabaja muchas horas. Mis compañeros de trabajo son muy simpáticos. Todos los viernes escribo el informe de la semana. Bezek es una empresa muy grande. Mi jefe habla por teléfono todo el día. Los empleados de la oficina beben café todo el día. Mi salario no es muy alto. Unos 4.500 shekels por mes. תרגיל מספר 5. Juana está cansada porque trabaja demasiadas horas. No quiero trabajar con él porque es un poco perezoso. En esta empresa hay muchos empleados. Jorge no es nada puntual. ¡Qué horror! Esta reunión de trabajo es muy importante. El director de la empresa gana mucho. Tu sueldo es bastante alto. Escribo pocos informes por semana. Tengo demasiado trabajo. No sé qué hacer. Hay bastantes empresas en este barrio. רוצים לשוחח קצת בספרדית? בבקשה. Por favor. שיחה חוזרת. Hola, José. Te veo muy contento. ¡Qué bien! ¿Y cómo es? ¿Y qué hace en la empresa? Veo que hace de todo. Parece la secretaria perfecta. ¿Y qué piensan de ella los otros empleados? זהו, הסתיים לו עוד שיעור. נשמח אם תצטרפו אלינו לשיעור הבא. אדיוס. אדיוס.